היי, אני אפרת. השיעור הזה מוקדש לאזור הכתפיים, השכמות ועמוד השדרה העליון, אזורים שנוטים להחזיק עומס בלי שנשים לב. נעבוד היום בשכיבה על הצד, תנוחה שמאפשרת לגוף להרפות ולהגיב בלי מאמץ. אם יש צורך, אפשר להכין כרית קטנה להניח מתחת לראש. אני מזמינה אתכם לעשות את השיעור בקצב שנוח לכם ולהקשיב למה שמרגיש נכון עבורכם. אז בואו תשכבו על הגב. הושיטו את הידיים לצידי הגוף, ישרו את הרגליים, וקחו כמה רגעים לשים לב איך הגוף מונח. שימו לב למגע הראש עם הרצפה, למגע הכתפיים. אולי תשימו לב שיש כתף אחת שמרגישים שהיא יותר נינוחה או יותר קרובה אל הרצפה. שימו לב לאורך הזרועות ולמרחק של כל יד מהגוף. שימו לב לחוליות הגב. האם מרגישים חוליות מסוימות באות במגע עם הרצפה, וחוליות אחרות מורמות מעט, וחוליות אחרות מורמות מעט. אז בדרך כלל חוליות העורף מורמות וחוליות הגב התחתון. ושימו לב לתחושה בבטן, לתחושה באגן, לאורך כל רגל. וכשאתם מוכנים, הושיטו את יד שמאל מעלה לכיוון התקרה. וכמה פעמים רק תנסו להאריך אותה קצת יותר, ככה שהכתף מתרוממת, ולהחזיר את הכתף מטה. אז פעם מרגישים את היד מתארכת ופעם מתקצרת. ותנסו את זה גם ביד השנייה. והמטרה היא בעיקר לבחון עד כמה היד זזה בקלות, בלי מאמץ. יכול להיות שכרגע היא לא מתרוממת כמעט מהרצפה. אז רק לבדוק את זה, ואז תניחו לזה. וכשאתם מוכנים, תעמידו את שתי הרגליים. תיתנו לברכיים לשקוע מעט לצד אחד ולצד השני, ותבדקו איך הברכיים מזמינות את הירכיים ואיך האגן מצטרף ומתגלגל מצד לצד, ואולי מרגישים את זה לכיוון הגב התחתון ולכיוון הכתפיים, אולי מרגישים את הראש מגיב קצת. ותיתנו לזה לקחת אתכם כל הדרך לשכב על צד ימין. ובשכיבה על הצד, שימו לב שהברכיים מונחות אחת על השנייה, כפופות, והידיים אחת על השנייה, כף אל כף, ארוכות על הרצפה. ובמקום הזה, תיתנו ליד השמאלית, ליד העליונה, להתארך קדימה ולחזור לאחור. אז בעצם מה שעשינו לפני רגע בשכיבה על הגב, אנחנו עושים בתנוחה אחרת, ותראו איך יד שמאל מתארכת קדימה, איך זה לוקח לכם את הכתף ואת השכמה ואת בית החזה. ופעם אתם מרגישים את כף היד העליונה ממש פוגשת את הרצפה, ואפשר לקחת את זה גם לאחור. אז פעם מעריכים את היד ופעם מקצרים את היד. ומרגישים את השכמה מחליקה על הגב ועל הצלעות מאחור. ואולי מרגישים גם את הראש מגיב ומתגלגל פעם לכיוון הרצפה, פעם קצת לאחור. הכל מאוד בעדינות. ותעצרו. אפשר עכשיו להניח את היד כפופה קרוב אליכם, ותפנו את תשומת הלב לרגליים, ותיתנו רק לשוק ולכף הרגל השמאלית הפעם להתרומם. אז שימו לב שהברך לא מתנתקת באוויר. ותראו איך התנועה הזאת משפיעה על האגן ועל המותן השמאלית, על המותן העליונה.
כל פעם שמנתקים את השוק ואת כף הרגל, לאיזה כיוון זה מוביל את הגוף, את הבטן. וכל פעם שעושים את זה, מחפשים תנועה יותר קלה ויותר פשוטה. תבדקו האם אפשר לרכך את כף הרגל השמאלית כל פעם שמרימים, אז לא למתוח אותה, לא את האצבעות, לא את העקב. תעצרו לרגע, ובואו תשלבו את השניים. אז שוב הידיים ארוכות אחת על השנייה, לפנים על הרצפה, וכל פעם שאתם מעריכים את היד העליונה קדימה, תנתקו גם את השוק ואת כף הרגל השמאלית. כשמחזירים את היד חזרה, גם השוק חוזרת מטה. שימו לב שהאוויר יוצא בחופשיות ונכנס, ושאתם לוקחים מנוחות גם בין לבין וגם תוך כדי התנועה. אפשר לעצום עיניים, וכשהספיק לכם תניחו לזה וקחו רגע מנוחה בשכיבה על הצד. ושוב, תחזרו את הידיים אחת על השנייה ואת הברכיים אחת על השנייה. והפעם תיתנו ליד העליונה להתרומם ארוכה וישרה באוויר ותפתחו אותה לכיוון התקרה. ממש כמו ספר. מעלה לכיוון התקרה, ותיתנו למבט ולראש ללוות את כף היד, כאילו הם קשורים בחוט. הולכים כמה שזה הולך בקלות, בלי לחפש מתיחה או תנועה גדולה. ותראו איך הכתף השמאלית הולכת אחורה ומטה לכיוון הרצפה בצד השני. איך בית החזה נפתח. תעצרו לרגע, ועכשיו תיתנו רק לברך השמאלית להיפתח. אז אם קודם הרמתם את השוק ואת כף הרגל, הפעם רק הברך נפתחת, בלי כף הרגל. ותראו לאן זה מוביל אתכם. האם זה מוביל אתכם לאותו כיוון כמו קודם, או שדווקא הפעם האגן מתחיל להתגלגל מעט אחורה. תראו איך זה משפיע על חוליות הגב. וגם פה, בואו תנסו לשלב. אז תחזירו את הידיים אחת על השנייה. תיתנו ליד השמאלית להיפתח ולהתרומם באוויר, ותוך כדי תיתנו גם לברך השמאלית להיפתח. ותראו איך שיתוף האגן וחגורת הכתפיים ומפרקי הירכיים תורמים לתנועה גדולה וחלקה ונעימה. זה צריך להיות נעים. גם בדרך חזרה. האם הברך חוזרת ראשונה? אולי היד חוזרת ראשונה? אולי זה בדיוק ביחד? תעשו את זה באיכות כאילו זה קורה מעצמו. ובואו נשלב את הכל ביחד. אז פעם נותנים ליד להחליק על הרצפה לפנים, ומרימים את השוק ואת כף הרגל. ואז חזרה, נותנים ליד להיפתח, ונותנים גם לברך להיפתח. בתנועה גדולה ומתמשכת. קדימה, ומעלה ואחורה. יופי. תניחו לזה, ותבואו בחזרה לשכב על הגב. בזמן המנוחה, תשימו לב,
האם יש כתף אחת שמרגישה נמוכה יותר, או צד אחד של הגב, או רגל אחת שמרגישה יותר ארוכה? אולי אפילו מרגישים צד אחד של הפנים יותר רך, יותר נינוח. וכשאתם מוכנים, אפשר להתגלגל ולשכב על צד שמאל. הברכיים כפופות אחת על השנייה, כפות הידיים ארוכות קדימה על הרצפה, ותיתנו ליד ימין הפעם להתארך קדימה, כך שהכתף נוסעת קדימה, ואחורה. שימו לב איך אתם מתגלגלים על הצלעות בצד שמאל ועל הכתף התחתונה, ואיך הראש מתגלגל. מין תחושה כזאת שהבטן מתקרבת אל הרצפה, ממש נוזלת אל הרצפה. ואולי כבר עכשיו מרגישים את זה גם באגן ובירך. ותניחו לזה לרגע. ובואו תיתנו רק לשוק ולכף הרגל הימנית להתרומם ולשקוע בחזרה, בלי שאתם מנתקים את הברך. ושימו לב איך זה לוקח לכם את האגן, מגלגל אותו קצת או סוגר אותו, ומה אתם מרגישים במותן הימנית. וכשאתם מוכנים, בואו תחזרו לשתף גם את יד ימין. תיתנו לה להתארך לפנים על הרצפה יחד עם הרמת השוק וכף הרגל. בתנועה חלקה ונעימה ורכה, ותנו לראש להתגלגל, האף כל פעם מתגלגל לכיוון הרצפה, בזמן שמעריכים את היד. ואם אתם צריכים הפסקות ארוכות יותר, אז תיקחו אותן. ולרגע תעצרו. ותיתנו עכשיו ליד ימין להיפתח מעלה וללכת אחורה לכיוון הרצפה בצד השני, תוך כדי שהאף והעיניים והמצח והראש מתגלגלים ומלווים את כף היד. בקשת גדולה. עשו זאת קודם כל כשהברכיים שקטות, כשהאגן שקט. ורק בהדרגה תראו אם אתם יכולים לשתף גם את הברך הימנית, לתת לה להתרומם ולהיפתח לכיוון התקרה. שימו לב שאתם לא מנתקים את כף הרגל. ואתם תראו שברגע שמשתפים את הברך ונותנים לה להיפתח, מיד זה מאפשר ליד ללכת יותר רחוק. מרגישים את זה ממש כמו נדנדה, אפשר לשחק עם זה. קצת להוריד את הברך וקצת להוריד את היד. ולבסוף אפשר לחזור ולעשות הכל בתנועה אחת גדולה ומתמשכת. אז פעם היד מתארכת לפנים על הרצפה, השוק מתרוממת, כף הרגל מתרוממת. ופעם היד נפתחת לכיוון התקרה יחד עם הברך. תקשיבו לתנועת החוליות, תקשיבו לתנועת כל הגוף, ותנסו לעשות את זה כמה שיותר בקלות, בחופשיות, בנינוחות, בלי אף מאמץ מיותר. לאט לאט אפשר לעזוב את הכל ולהתגלגל בחזרה לשכב על הגב. ליישר את הידיים, ליישר את הרגליים. רק לשים לב האם עכשיו השכיבה נעשתה סימטרית,
יותר מאשר קודם. אולי היו אזורים שהיה בהם קצת מתח ועכשיו המתח קצת נעלם או התרכך. ורגע לפני סיום, בואו תושיטו שוב את אחת הידיים לכיוון התקרה, ממש כמו בתחילת השיעור, ותיתנו ליד להתארך למעלה, הלוך ושוב, מעלה וחזרה, לבדוק האם משהו בתנועה נעשה אפשרי יותר, נינוח יותר. אולי הכתף עולה גבוה, אולי השכמה מחליקה, אולי התפנה קצת מקום שם מאחורה בצוואר, בעורף. ותניחו לזה, קחו נשימה אחרונה. כשאתם מוכנים, אתם יכולים דרך אחד הצדדים להתיישב ולקום לעמידה ולהמשיך את היום שלכם בנינוחות. ואם השיעור הזה היה לכם נעים או מועיל, אתם מוזמנים לחזור אליו שוב. תודה שתרגלתם איתי.